טוב חבר'ה, מה נשמע? את האמת שסרטוני יוטיוב אני לא עושה המון כי אני לא יודע לעשות. זה גם למה אני עושה את הסרטון הזה. כל המסכים שלי קבועים, הלפטופ שלי קבוי, הטלפון שלי על D&D, ואני עושה את זה כי זה קשה לי. וקאי של פעם לא היה עושה את זה. קאי של פעם לא היה עושה הרבה דברים ממה שהוא עושה היום, ועל זה אני רוצה לדבר איתכם. לא הולך להיות פה כותרות מפוצצות, אני לא הולך לדבר מהר, אני לא הולך לנסות להריץ את זה. אני יכול להיות שאני גם גמר, יכול להיות שאני אטעה, כי לא הכנתי שום תסריט גם, כי רציתי את זה הכי אותנטי ואמיתי שיש, שאני אוכל להוציא. יש לי המון מה לשתף אתכם, בחיים שלי בעיקר, במחשבות שלי, על מה אני חושב, על נושאים מסוימים, איך אני הייתי פועל בנושאים מסוימים, וגם יש לי איזשהו משהו שאני לא יודע להסביר, איזשהו חיבור מסוים עם מי שצופה בי, בין אם זה מה שאני מעביר ומה שאתם קולטים, ומה שאתם קולטים ופולטים אליי, שאני מרגיש וממש קולט. עכשיו, באמת הסרטון הזה, בלי עריכות, לא קאטים, כאילו אני בא הולך לשים את זה ככה, as is ומה שיהיה. בסרטון הזה יותר בשביל עצמי, אבל אני יודע שאני יכול לעזור לאחרים. אני אתן לכם רגע בואו נתחיל מהחלק הקשה, בסדר? אני קודם כל אקרא לתוכנית הזאת פודקאסט עם עצמי. פודקאסט זה פודקאסט, ועם עצמי זה לא לבד. רציתי בהתחלה פודקאסט לבד, אבל אז הבנתי שזה לא לבד. אני עם עצמי. וזה סוג של בחירת מחדל, זה דבר שקורה לי הרבה דברים שאני כאילו חושב על אני לבד, אבל בסוף כאילו, בסוף התוצאה הסופית אני עם עצמי. וזה עוזר לי בהרבה דברים. אני רוצה רגע להתחבר לנושא הזה ישירות. אני באמת אתחיל בבום מ-0 ל-100, אבל זה נטו כי אני אוהב לגשת ישר לעניין. אני חושב שכמה שפחות דיבורים ויותר מעשים, ולדיבורים גם יש מעשים, אז אני רוצה רגע ישר לקפוץ לזה, בסדר? לא מזמן, מי שזוכר, אני לא רוצה לנקוב בשמות, ואני באמת אוהב את המשפחה. אני לא יוצא לי להכיר אותם יותר מדי, אבל באמת סיפור עצוב. לא מזמן העליתי בחור שעקב אחריי, לא אציין שמות, זה גם לא בהיילייט שלי. העליתי איזה סטורי, נמחק וזהו. אבל העליתי בחור שעקב אחריי ועזרתי לו. כמובן, עזרתי להרבה אנשים, אני לא זוכר, ברוך השם, לא זוכר למי. אבל אז שחבר שלו רשם לי שהוא שם קץ לחייו, ממש לפני פחות מחודש. נפל לי האסימון וזה העלה בי משהו. אני אגע גם במה זה העלה בי. אבל הייתה חברה של אמא שלי בבית, ורגע, שנייה. אוקיי, חשבתי שהמצלמה שלי נכבטה. אוקיי, מעולה. אז חברה של אמא שלי הייתה בבית, בסדר גם, אני לא אציין שמות, אבל אמא שלי, אחותי ואני וחברה של אמא שלי היינו בבית. הם ישבו בחוץ, ישנו סיגריה, והעליתי לסטורי. אמא שלי הגיבה לסטורי, אמא שלי הגיבה איזה עצוב, אולי אני אצרף פה תמונה של זה, לא יודע אם יהיה לי כוח. עדיף שלא, לא משנה, עדיף שלא, אני לא אצרף. אז היא העלתה באמת, היא הגיבה לי על הסטורי, והיא שאלה אותי מי זה, איך אתה מכיר אותו? אמרתי לו, תקשיבי, עזרתי לו פעם באינסטגרם, לא הכרתי אותו באמת. ואז החבר שלו פנה אליי, הסברתי את הסיפור, ואז החברה של אמא שלי שאלה למה הוא שם קץ לחייו. עכשיו, ממה שאני יודע, הבנתי שהוא דחף את עצמו לקצה. נראה לי מבחינה חברתית. אני לא הולך להתמקד בו, אני רוצה לדבר אליכם, כי יש מצב שגם אתם עוברים את זה, או גם בכם זה נוגע, או שאתם חווים איזושהי חרדה חברתית, בעיה חברתית, או אפילו בעיה עם עצמכם שמוגדרת בחברה, שזה קורה הרבה. זה קרה גם לי. אני לא סתם מדבר ככה, כל מה שאני אומר על הבשר שלי, אוקיי? והתחלתי לדבר עם החברה של אמא שלי, והיא שאלה אותי, למה אתה חושב ככה? והיא גם אמרה, היא ממש ציינה את המשפט הזה, אמרה ששיעורי היה, סליחה, אני לא אגיד פה את המילה, אבל בני נוער ששמים קץ לחייהם, הוא גדל. האחוז שלהם נורא גדל, והיא צודקת. זה עצוב, אבל היא צודקת. והתחלנו לדבר, והתגלגלנו, ואני מת על שיחות כאלה,
לא ספציפית על הנושא הזה, אבל מת על שיחות שיש איזשהו חילוקי דעות, כי זה מפתח אותך. והתחלנו לדבר, ואמרתי, תקשיבי, יש לזה סיבה. אמרתי, יש לזה סיבה, והסיבה ברורה. לדעתי איבדת איזה 30 ומשהו, סורי אם הגדלתי אותך, אבל איבדת 35 נראה לי. ובואו, היא לא בת 16, היא לא בת 17, היא לא בת 18. אני בן 19 וחצי, תכף בן 20, ברוך השם, תודה רבה. אז אני קצת יותר קרוב לגילאים האלה, ואני נמצא שם. אני יוצר תוכן, אני עובד מהמחשב, אני נמצא על הטלפון כדי להיות עקבי, אני מחפש את הקהל היעד שלי לעסקים שלי, ליצירת תוכן שלי, הכל נמצא בדבר הזה. הכל נמצא בדבר הזה. לטוב ולרע. ואת הרע הוא פוגש. בסדר, הרע הזה פוגש המון. זה גם למה האחוז הזה גדל. בסדר? מהסיבה הפשוטה שיוצרי התוכן גדלים, התוכן עצמו נהיה יותר פושטי. בסדר, אני לא אשתמש פה במילים שיוטיוב יכולים לחסום לי, אבל נצאו לפתח את הדמיון, בסדר? נורא זול. בסדר, נורא זול, חסר ערך. והכי גרוע, משווה. הכי גרוע. ההשוואה שאתם עושים, ואני מאמין שזה קורה גם לכם, כי זה קורה גם לי לפעמים, ההשוואה הזאת שאנחנו עושים, שאני רואה סרטון, שמישהו ישב וערך, ותכף אני אכנס רגע לעריכה הזאת, כי זה חשוב מאוד. מישהו ישב וערך והכין סרטון עם איזושהי יצירתיות שהייתה לו בראש, הוא רצה להכין את הסרטון הזה, והעלה אותו. התפרסם, 20,000 לייקים, אחלה של סרטון. הילדים שגוללים ורואים את הסרטון הזה, לא משנה איזה משפיען זה, לא משנה איזה סרטון זה, בסוף המוח שלנו עושה השוואה. קל מאוד לעשות השוואה, לדעתי, והסברתי לה, תקשיבי, אני לא יודע מה הסיבה, למה הוא ספציפית, אני יודע מה הסיבה שזה גדל, האחוז של בני נוער ששמים קץ לחייהם גדל, ומהסיבה הפשוטה, שההשוואה הזאת מכניסה את הגוף שלנו לתחרות. לתחרות ומרוץ עם עצמנו, מבלי לשים לב. אני אסדר את זה. יש את המרוץ, איפה שאנחנו מכניסים את עצמנו, ובתוך המרוץ הזה אנחנו משווים. איך אני עשיתי, מה אני עשיתי, כמה הוא עשה, ובתוך המרוץ הזה שהוא של עצמנו, שוב אני אומר, אתם לא במרוץ עם אף אחד, עם עצמנו, כל קו כזה שיוצא החוצה להשוואה, הורג אותנו. אני אומר לכם, אני מדבר על זה, יש לי צמרמורת, נשבע לכם. הורג אותנו, בסדר? ואני חושב שהעניין הזה של ההשוואה הוא, וואו, אני לא יודע למה קשה לדבר על זה. אני לא יודע אם לא יראו את זה במצלמה, אבל יש לי צמרמורת. כי קשה לי לדבר על זה, אני גם אגיע לזה. ובואו ניגע רגע בעריכה של הסרטון. פעם חשבתם לעצמכם, איך היוצרי תוכן האלה עורכים את הסרטונים שלהם? מה הם שמים? אנחנו אפילו שמים לב לזה כי המוח כבר התרגל. המוח שלנו, אני קורא למוח שלנו הדבר הכי חכם ביקום, אבל הכי טיפש. כי תחשבו איזה מטורף זה, שהמוח שלנו יכול לעשות משהו שאנחנו לא אוהבים, תוך שבוע אחד הוא יתרגל לזה. לא מפגר. אתם שונאים את הדבר הזה. אתם לא אוהבים, לא עשיתם אותו מעולם, כל מה שאתם התחלתם אותו, אתם בא לכם להקים ממנו, אבל תוך שבוע אם תעשו את זה, גם כשלא בא לכם שבוע תתמידו בזה, המוח שלכם כבר יהפוך את זה להרגל. כנראה גם ב-4U. טיק טוק, אינסטגרם, יוטיוב, כל דבר כזה או אחר, כל פלטפורמה, אנחנו מתרגלים אליה. וברגע שאנחנו גוללים, ואנחנו גוללים המון ובלי הפסקה, נוצרת איזושהי השוואה כל כך ענקית, שבוא נלך על הקטע הכי קל שיש. זוגות, בסדר? זוגיות. כמה זוגות יש בטיקטוק? כמה סרטונים על איך להיות הגבר אלפא, ומה האישה רוצה, ומה הוא רוצה, ואיך להתנהג לאישה, ואיך אישה רוצה שיתנהגו אליה, ואיך אתם רואים מישהי, ואז אתם מקבלים איזה פרספקטיבה בראש של, רגע, היא רוצה שנתנהג אליה ככה, או פאק, אני לא מתנהג ככה, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, אתה פתאום נמצא, בסדר? השעה עכשיו 11:39,
אני עושה את הסרטון הזה. יש איזשהו מישהו אחד, בן 16, שלא צריך לחשוב ולהיות בתחרות הזאת, אבל בוא נגיד והוא כבר נמצא שם. שיכול להיות שזה אתה או את. זה גם למה אני עושה את הסרטון הזה. אתם נמצאים בסיטואציה הזאת, יושבים בחדר, לבד. עזבו שכבר אתם, במקום לשבת בשעה 11 לראות סרט עם המשפחה, אתם בטלפון, אבל עזבו את זה. זה כבר חלק שגם בו אני אנסה לגעת. אבל אתה גולל או את גוללת, ואתם רואים את הסרטונים האלה, ואומרים וואלה, לא מספיק טוב. אני כנראה לא מדבר ככה. אני כנראה לא משיג חברה עכשיו, כי אני לא מה שראיתי בטיקטוק, מה שראיתי באינסטגרם, מה שהוא עושה, מה שהיא אומרת. עכשיו, עזבו שאתם אף פעם לא תהיו אלה, אתם גם לא תגיעו, כי אתם לא צריכים להגיע. אני שאלת לכם שאלה, ואני באמת רוצה שתענו לעצמכם. פעם חשבתם שאתם יחידים? כאילו באמת, פעם חשבתי שאתם יחידים, שאתם אומרים וואלה, זה רק אני. היא או הוא לא ימצא או לא תמצא אף אחד או אחת כמוני מעולם. מעולם. לא יהיה, לא יקום, יכול להיות שיש מישהו שזהה לי, אבל לי קוראים קייל קיים, נעים מאוד. אין עוד קייל קיים שחי את אותם שניות, את אותם דקות, את אותם מחשבות, בדיוק כמוני. וברגע שתכניסו לעצמכם לראש שאתם יחידים, ואתם לא צריכים להתחרות מול עצמכם, כי אתם עושים בתחרות מול עצמכם. אם לא תתחרו מול עצמכם, אתם תאפשרו לעצמכם, האתם הזה, האתם שהוא טוב, אתם פשוט לא מאפשרים לו לממש את עצמו, כי אתם בתחרות. מי שנמצא בתחרות, גם כשתנצחו באיזשהו מובן בתוך התחרות שבניתם לעצמכם, יהיה עוד מישהו, שזה אתם, בתוך התחרות שיגיד, אני רוצה לעקוף, כי זה תחרות מול עצמכם. עלית? השארת פה את עצמך. אתה לא תשאיר את עצמך פה, אתה תעלה לפה. לא, אבל עכשיו לא תשאיר את עצמך פה. טיק, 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 אתה תעלה ככה. ולא תעצור, לא תנוח לרגע. כשאני מתכוון לא תנוח, הנפש שלך. הנפש שלך לא תנוח. עכשיו, אני רגע רוצה לעשות איזשהו קאט על כל זה, כדי לא להכניס אתכם לדיכאון, כי זה לא המטרה. המטרה פה זה באמת להציף את הדברים, לתת לכם, מי שצופה, מי שצריך לצפות בזה, להבין שאתם צריכים לעשות שינוי. שאתם באמת צריכים לעשות שינוי שהוא קשה, שהוא מפחיד ושהוא לבד. ושהוא לבד הוא עוד יותר מפחיד ועוד יותר קשה. אני יודע. כי גם אני, לא חושב שאמרתי את זה אי פעם, אבל גם אני ניסיתי לשים קץ לחיי. בסדר? אני עוד שנייה בוכה, אין לי בעיה לבכות מול מצלמה, לא יודע אם רואים עולה לי דמעות, אבל כן. גם אני ניסיתי לשים קץ לחיים שלי, באיזשהו מובן. בין אם זה מחשבות, בין אם זה נפש, בין אם זה פיזי. אשכרה. אבל אני עושה את הסרטון הזה כי חשוב לי. חשוב לי שתעצרו את התופעה, לא יכול להגיד את זה, אבל תעצרו את התופעה הזאת. סליחה חברים, המצלמה שלי יצרה, אבל זה כנראה אלוהים. רוצה שרגע אני יירגע, אבל אני אחזור ואני אגיד, אני באמת רוצה שתעצרו את התופעה הזאת בשביל עצמכם. כי אני הרמתי את עצמי מהשפל. לא ייכנס, כי אני לא בא לנסות לצאת מסכן, זה כלומר הכוונה שלי, אבל כן, לכולנו התקופות לא פשוטות, בעיקר בבית ספר, כי בבית ספר אתה מאבד חברים לפעם הראשונה, אתה מתקשר, מהכוונה של קשר, לא טלפון, מתקשר לחבורה או חבר מסוים, ופתאום הוא כבר לא הולך כמו שצריך, כנראה גם לנשים, לבנות. אפילו יצאתם עם מישהו מהבית ספר, בגדו בכם, אתם פתאום חווים את הכל הראשונה, וזה מלחיץ, ולא יודעים איך להתמודד עם זה, וזה גובר, זה גם למה האחוז הזה גדל,
כי אין עם מי לדבר. אני יודע שאין עם מי לדבר. אתם יושבים בחדר, גוללים, ממשיכים לגלול. יש כאילו תאים בראש שיש לכם פה את המחשבה הזאת, ופה את ההמשכיות, וזה רץ, וזה רץ, וזה רץ. ואתה גולל וגולל וגולל, אבל אתה עדיין מרגיש את זה פה. ואני אומר לכם, זה לא סתם, זה באמת ככה. כי זה משאיר לכם את זה, כדי שתסיימו עם זה. עד שלא תסיימו עם זה, זה רק יגדל. זה כדור שלג שהולך וגדל, כנ"ל גם עם היצירת תוכן, היא הולכת להיות זולה יותר. כל ה-AI, כל מה שאתם נחשפים אליו, הוא בסוף, מי שלא לוקח את זה לפן העסקי ומקדם את זה ומנסה לעשות מזה כסף, כעבודה, כעסק, ורק צורך, לא יוצר, ורק צורך את זה, הוא מנוון את עצמו. עכשיו, נכון שמי שייצור את התוכן הזה, הוא ינוון מישהו אחר. אני יודע את זה, לא ייכנס לזה, כי זה כבר תלוי בכם. אם אתם תבואו עם כוונה טובה, אתם תעבירו את המסר הזה. מי שבא, ורוב התוכן הוא כזה, כל הסרטוני AI, כל הסרטונים המהירים האלה, עם הסאונד אפקט, וכל מה שאוכל לנו את המוח, זה מה שגורם לכם להיכנס לפינה. עכשיו אני אחזור רגע למה שאני הייתי. אני הייתי בתקופה מאוד ירודה. לא אהבתי את איך שאני נראה. הייתי הולך, לדעתי, פעמיים בשבוע לקניון כדי לקנות בגדים. כי זה היה נותן לי איזשהו סיפוק, ואומר לי, על זה יגידו לך, וואלה, קה יפה, או זה ייתן לי להרגיש טוב עם עצמי. וזה התחיל בזה. ואז ניסיתי ללכת לים. הלכתי באמת לים. וזה תקופות, כן? זה לא יום-יומיים, יאללה, לא טוב לי זה, אני הולך לזה. זה תקופות, והתקופה שלי הייתה לא טובה. אני זוכר שהייתי מסיים בית ספר בשעה 4, בחורף, בסדר שכבר בשעה 4 כבר שקיעה. הייתי טס לתל אביב, אני גר בפתח תקווה, הייתי טס לתל אביב באוטובוס, לא היה לי רכב אז, טס לתל אביב באוטובוס כדי להספיק שקיעה בים, כי זה היה עוזר לי. הייתי שומע שירים עצובים ובוכה. שומע שירים עצובים ובוכה. זה היה עוזר לי, זה היה משחרר אותי, וכשהייתי חוזר, הייתי אוכל לי איזה עשאי או משהו. וברגע שהבנתי שהטלפון והדבר הזה לא עושה לי טוב, מה שאני מנסה להסביר לכם, יצאתי החוצה. עשיתי דברים, לא סוף העולם. הלכתי, ישבתי בים ובכיתי. זה מה שעשיתי. אבל התנתקתי מהדבר הזה. עצרתי, גם אם לא ידעתי איך לפתור את הבעיה הזאת של אני לא שלם עם עצמי, או יש לי איזושהי בעיה חברתית, או שאני לא יודע מה לעשות עם עצמי, עצרתי רגע עם המחשבות ועשיתי משהו אחר. כי אם אני אמשיך ואעשה את אותו דבר, ואעשה את אותו דבר, מה אתם חושבים שיקרה? במיוחד שאין לכם עם מי לדבר. מה אתם חושבים שיקרה? אתם תמשיכו. זה ימשיך, וימשיך, וימשיך. אז הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות, זה לעצור את זה. להגיד, אוקיי, אני יודע את הסיטואציה, אני אעצור אותה. זה שלב ראשון. ברגע שעצרתם את הסיטואציה, אני גאה בכם. עשיתם כבר באמת 60% מהדרך. 60%. אתם יכולים להיות גאים בעצמכם. כי מעכשיו מתחיל מסע שהוא כיפי. כיפי, תבואו בגישה כזאת. ככה אני הייתי. אומר לכם, הייתי הולך לים, הייתי מספיק, השמש כבר במים. הייתי רק רואה אותה נכנסת, הייתי בוכה ומשחרר הכל וחוזר הביתה, ברוגע. היה לי כיף. ואז גם כשחזרתי לטיקטוק, לא היה לי את הקטע הזה שישב לי פה. לא הציק לי. הייתי גולל בטיקטוק, עזבו ששרפתי את הזמן. אבל הייתי גולל בטיקטוק, נקודה. בלי מחשבות, בלי ההוא, בלי זאתי. גולל בטיקטוק. כיף, מסיים את היום בטיקטוק, זה בסדר. וברגע שהמשכתי, והתחלתי פתאום לרוץ. לא יודע, מי שעוקב אחריי באינסטגרם רואה שאני רץ. התחלתי לרוץ, זוכר את הריצה הראשונה שלי, שברתי לעצמי את הרגליים. אבל יצאתי מפתח תקווה, היה לי כבר רכב, כי אמרתי לכם זה תהליך, היה לי רכב, יצאתי לתל אביב, 6 בבוקר, רץ על הטיילת, בטיילת תל ברוך של הרצליה, מי שמכיר. היה לי כיף. יצאתי, שחררתי, אמרתי בואנה, אני אוהב את זה. ואז התחלתי לאהוב משהו. וברגע שאתם אוהבים משהו, ועושים אותו מהאהבה, כמו כל דבר בחיים, זה הופך ללא תנאים. בסדר? זה לא סתם יש את המשפט האהבה ללא תנאי, אני נורא מאמין במשפט הזה. וברגע שאתם עושים משהו עם אהבה וללא תנאים,
לצורך העניין הריצה, לצורך העניין זוגיות, חבר, חברה, לא משנה מה. אתם עושים משהו ללא תנאים, אתם לא צריכים את הדבר הזה, לא נכנסת ההשוואה בכלל, כי זה ללא תנאים. לא משנה מה יקרה, לא משנה מה יהיה, אין תנאים. אתם עם זה, אתם עם האהבה הזאת בתנועה. והתחלתי לאהוב את זה, ועשיתי את זה. ועשיתי את זה אפילו גם קרוב בבית, כי אז חיברתי את זה לים, אמרתי יאללה, נו, ריצה על הים, וזה כיף. חיברתי את זה פה כשאין לי ים בעיר. עשיתי ריצות בלילה, בבוקר, קמתי מוקדם בשביל זה. ותראו לאן זה חיבר אותי. רגע, אני כבר עושה ריצות. אני אלך להתאמן. התחלתי להתאמן בחדר כושר. ברוך השם בניתי אחלה גוף שאני שלם איתו. אני רואה תוצאות. בניתי תהליך שהוא חיובי. ברגע שאתם מכניסים את עצמכם לאיזשהו מסלול חיובי, אתם תמשכו לכם חיוביות. אני לא יודע אם מותר להגיד את זה ביוטיוב, אבל אני מקווה שכן, אבל תחשבו שבולשיט, תרגמו את זה, מושך בולשיט. וחיובי, אווירה חיובית, מושכת אווירה חיובית. זה ממש ככה. מי שמחפש בולשיט, יקבל בולשיט. מי שמחפש חיוביות, יקבל חיוביות. אז זה גם למה אמרתי לכם, שקודם כל אתם צריכים לעשות את הקאט. ברגע שתעשו את הקאט הזה, יהיה לכם קל יותר לבחור. אתם תראו מה זה בולשיט, טיק טוק, for you, השוואות, תחרות עצמית וכו'. לבין, אני אנסה משהו חדש. מפחיד אותי, אבל אני אעשה את זה. אני אשחרר, אני אעצור. ואז אתם מתחילים איזשהו דרך חדשה. לא סתם דרך אגב, מי שהיה בקהילה שלי ועד עכשיו היא פתוחה, קראתי לקהילה שלי דרך חדשה. זה באמת על זה. כי ברגע שאתם רואים את הדרך החדשה הזאת שהיא חיובית, ב-99.9 מהמקרים, אתם נכנסים ללופ החיובי הזה. וכמו שאמרתי לכם, לופ חיובי מושך דברים חיוביים, אין לאן לברוח. וברגע שנכנסתי, התחלתי להתאמן גם בחדר כושר, אז וואלה, אני כבר עושה ריצות, עושה חדר כושר, אני לא יכול להמשיך לאכול מקדונלדס, אני לא יכול להמשיך לאכול בולשיט, נכון? כי זה לא הדרך שלי, זה לא מה שאני מאמין בו. אז פתאום התחלתי להכין אוכל, אולי אני אצרף לכם פה תמונות כי זה לא ביג דיל, אבל התחלתי להכין חביתות, לחם, אבוקדו, אוכל טוב, אוכל שאני הכנתי גם, בסדר? זה פתאום היה מספק אותי כי הייתי חוזר מריצה, אתה מכין לי ארוחה טובה, שמח, אוכל, שותה לי מים, התחלתי גם לשתות רק מים, ופתאום תראו, כאילו, אתם מסכימים איתי שאין מה להתווכח, אם תאכלו טוב, תשנו טוב, תקומו טוב, יהיה לכם אנרגיה, כאילו, אוכל זה המקור שלנו, אוכל ומים. אז פתאום הכנסתי, תראו כמה דברים, כאילו פתאום יש לי, הם חיוביים אצלי בחיים. אני מתאמן, אני רץ, זה תהליך, זה לא יום מים, חבר'ה. בסדר? זה תהליך של 3 שנים, ועד היום אני משפר אותו. בסדר? תהליך סך הכל של 6-8 שנים, אבל אני מרגיש אותו 3 שנים, משהו כזה. זה תהליך, ההרגשה וכל מה שהערך שקיבלתי, זה 3 שנים אחרונות. 3.5. וברגע שפתאום התאמנתי, רצתי, אכלתי טוב, שתיתי טוב, ישנתי טוב, היה לי זמן לעצמי, לא הקדשתי זמן מיותר לדבר הזה, וגם כשהקדשתי, הוא לא הפריע לי, הוא רק פתאום אמר לי, אתה קולט מה אתה עושה? זה מה שהוא אמר לי. ואז הוא תמיד משכתי, אתם מבינים לאן זה מכניס אתכם? כי אתם גוללים, ואז רגע, נכון, תמיד יש לכם את הפאוזה הזה שאתם גוללים, ורגע, וואו, פאק, כמה זמן גללתי. ואז אתם אומרים לעצמכם, אם אין לכם את הדרך החיובית הזאת, אתם אומרים, טוב, נו, מה אני אעשה? אין לי מה לעשות. אז אני אמשיך. אבל אם אתם עושים משהו, שיש לכם איזשהו דרך חיובית, אתם פתאום אומרים, שווה לי? שווה לי כל הדבר הזה? לא. עוצרים, מקבים, טק, הולכים, לא יודע, להתארגן. עושים משהו. להתארגן לאימון. עושים איזשהו משהו. ואז זה מושך אתכם תמיד לחיוביות. זה גם למה שאמרתי לכם, וזה נורא הגיוני. חרה מושך חרה, טוב מושך טוב, נקודה. בסדר? ממש ככה. וברגע שיש לכם את הדרך הזאת, יהיה לכם יותר קשה לבחור בדרך שהיא פחות חיובית. עכשיו, שוב אני אגיד, זה לא דבר שקורה בככה, זה דרך ודרך ארוכה. אבל הדרך הזאת מלמדת אתכם. לא סתם אני מדבר איך שאני מדבר, במיוחד בגיל כזה, והגעתי להמון הישגים, גם בפן הכלכלי, גם בפן האישי שלי מול עצמי,
וזה מסיבה מסוימת. זה כי אני מקשיב. מקשיב לעצמי, מקשיב לאחרים, מקשיב לחוות דעת, מקשיב לקרובים אליי, ולוקח את זה ומאבד אותם. עכשיו, סבא שלי, זה יהיה המשפט שאני ארשום פה. בסדר? זה יהיה משפט שאני בטוח, כשאני מוכן לעשות קעקוע, אני ארשום אותו פה, על היד, לא משנה איפה, אני ארשום אותו. אמר לי ככה, משפט יפה ופשוט, ותעשו אותו גם אתם. גם את ההשוואות שלכם תעשו את זה, זה משפט, זה המוטו שלי לחיים. קאי, תשמע את הכל, תכניס מפה, מה שאתה צריך תשאיר פה, מה שאתה לא צריך תוציא מפה. בסדר, תיאוריה כזאת, פשוטה. אני עושה את זה ודוגל בזה בהכל, בעסקים שלי, בחברים שלי, בכבוד שלי, בעקרונות שלי, בזוגיות שלי, בהכל. למה? כי זה דרך החיים. מה שלא טוב לי, בין אם זה השוואות, וכל מה שראינו, עוד אני חוזר איתכם אחורה לטיקטוק, לא טוב לי, יצא. לא משתמש בזה. לא משתמש בזה. יכול ללמוד מזה דבר או שניים, אני אשאיר את זה פה, וזהו. לא ייתן את זה להפריע לי. אם זה חשוב לי, אני אשאיר את זה פה, ואני אקדם את זה. מעניין אותי, חשוב לי לצאת מהמקום הדיכאוני שהייתי, והיה לי מאוד חשוב, כי אני זוכר ערבים מאוד קשים, והייתי מעלה את זה גם לטיקטוק, כי לא היה לי מי לדבר, מי שזוכר את התקופה הזאת לא מתבייש בה. הייתי מעלה את עצמי, בוכה לטיקטוק, בידיעה שאחותי עוקבת אחריי, אם יש לי את הראות הסרטונים שלי, אני בטוח, חברים שלי מהכיתה, מהבית ספר, היו רואים את זה. אתם יודעים למה עשיתי את זה? כי לא ידעתי, ולא היה לי עם מי ואיך לדבר. אז העליתי טיקטוק. אהבתי את התגובות, הייתי קורא את התגובות, זה היה נותן לי איזשהו, כאילו מישהו אכפת לו. אז זה חרטה. כי הייתי מתבייש בזה יום למחרת, תוך יום-יומיים מוחק את הסרטון. כי הייתי אומר, וואלה, אני בוכה פה, כאילו, אנשים רואים אותי בוכה. וכל הדבר הזה גם חיזק אותי, כי הוא אמר לי, וואלה, יש מצב שלאף אחד לא אכפת, לפחות לא בגישה הזאת. אני צריך לקחת את עצמי בידיים, אני צריך לעצור את זה. אז פחות הייתי מעלה סרטונים כאלה, לא כי התביישתי, כי הבנתי שאני צריך לקחת את המשכות. זה גם למה אני קורא לפודקאסט הזה, פודקאסט עם עצמי, ולא לבד. כי היה לי את עצמי. נכון שלא היה לי לדבר עם מישהו, שכיף לדבר עם מישהו, כיף לשמוע חבר, חברה, מישהו שיכול לעשות לך ככה על הכתף. זה כיף, זה טוב, זה גם תומך, זה מקדם. אבל אתם צריכים שיהיה לכם גם את עצמכם. לבוא ולדבר עם עצמכם, כדי להבין גם איך לדבר עם אחרים. לא הכרתי את עצמי כמו שצריך, יכול להיות שזו גם הסיבה, שלא הצלחתי לדבר עם מישהו, או שלא משכתי את עצמי לאחרים, כדי לפתוח את זה לאחרים. והתקופה הזאת הייתה מאוד דיכאונית, ובאמת ניסיתי לצאת ממנה, כי היה לי חשוב לצאת ממנה, כי הבנתי שזה עשה לי רע. פסיכולוגים, הלכתי, רצו לתת לי רטלין, לא לקחתי, לא ממליץ לקחת גם, לא שאני רופא, אבל אתם יכולים בעצמכם, זאת האמונה שלי. וכל הדרך הזאת הייתה מאוד מאוד קשה, ואני באמת יודע שזה קשה, ולא כל אחד יכול, יש מצב שאני אומר פה דברים שהם תיאוריים וטובים, אבל לא כל אחד יכול לעשות את זה, אני יודע. והעצב שלי נובע מזה שאין לכם עם מי לדבר. אני יודע את זה. אין לכם עם מי לדבר. אתם יושבים, רואים את הסרטון הזה אפילו, שהוא חיובי. המטרה שלי, קחו חיבוק. המטרה שלי חיובית, לבוא ולהביא לכם את המסר של וואלה, קחו ותעשו את הצעד הזה. ובגלל שאין לכם עם מי לדבר, זה נורא מסובך. אבל כמו שאמרתי לכם, המוח שלנו, כמה שהוא חכם, ככה הוא טיפש. אם תלכו קחו את הדוגמה שלי, הרבה אנשים אוהבים את הים, יש מצב שאתם לא אוהבים את הים, לכו שוב בפארק, תעשו טיול עם הכלב, אבל טיול ארוך, תעשו משהו שמרגיע אתכם, ולכולם יש דבר כזה, אתם פשוט מתעצלים ללכת אליו, כי אתם הולכים אליו רק כשממש ממש קשה, אבל תנסו ללכת אליו, גם כשפחות קשה, או אפילו כשטוב לכם, ולכו, אני נגיד, אתן לכם דוגמה להם, כי אני אוהב את הים, אבל לכו לים, שבו בים, תביאו לכם בירה, מי ששותה בירה, תביאו לכם איזשהו שתייה מתוקה שאתם אוהבים, קחו לכם חטיף, קחו לכם, תכינו איזה אוכל בבית ותביאו. אני אגיד לכם מה אני אוהב לעשות, יש לי גזייה, עלה לי 200 שקל,
ההשקעה הכי טובה שעשיתי כל החיים. גזייה, מדליק לי את הגזייה, שם לי ננה, שם לי מים חמים מהים, כי אני אוהב את האותנטיות, כן, עם המלח, עם זה, פסיכולוגית אני אוהב את זה. עזבו, לא יודע, פסיכולוגית זה עושה לי טוב. הראש שלנו חזק, אמרתי לכם, כמה שהמוח שלנו חכם, ככה הוא טיפש. בסדר? אז הייתי ממלא ככה עם הפינג'אן, ממלא מים בים, שם לי את הננה, מחכה שזה ירתח, שם לי קצת סוכר, שותה בים, מחכה שהשמש תשקע, הנפש נרגעת. וגם אתם צריכים לעשות דבר כזה. אתן לכם דוגמה גם על אחותי, כי גם היא, כמוני כמוכם, עברה תקופות פחות טובות בבית ספר. זה הגיוני, ככה זה מתחיל. זה מתחיל בבית ספר, ואז אתם בונים את חוסן, ואז יוצאים לצבא, ואז בצבא אנחנו בכלל מתחזקים, ובצבא אתם כבר מבססים עקרונות, ועם העקרונות אתם הולכים לאוניברסיטה, לעסק, לסחירות, לעבודה סחירה הכוונה, כל דבר כזה או אחר. וזה בסדר, זה טוב, זה לא משנה כל אחד בדרך שלו, אני לא בא להיכנס פה מה זה סחיר, מה זה עסק, זה לא העניין. אבל אז אתם בונים עקרונות, לא שאתם לבד עם עצמכם, לבד עם עצמכם זה אתם, והנה, אני ממש רואה את עצמי, לא יודע אם אתם צריכים לעשות דבר כזה, אבל זה חשוב שתעשו, אני ממש רואה את עצמי, יש לי מראה תמיד כלפיי, איך שאני מתנהג, איך שאני מדבר, איך שאני אוכל, הכל. מה אני עושה, איך אני עושה, כמה אני עושה, למה אני עושה, הכל, יש לי ממש מראה. אני רואה את עצמי עם היד כאילו ככה, אתם מבינים? ממש ככה אני רואה את זה. וחשוב שתעשו גם את המראה הזאת, ותשקפו לעצמכם את החיים שלכם, כי ברגע שתשימו את הכל מול העיניים, ותבינו את הסיטואציה, לא להילחץ ממנה, תבינו אותה, יהיה לכם קל לשים את היד, את הנקודה על, אוקיי, פה אני צריך לעצור. ואז אתם תעצרו ותוכלו להתקדם, תאפשרו לעצמכם להתקדם. וזה מה שאנחנו רוצים לעשות. זה בעצם הדבר שאנחנו רוצים לקדם. בסדר? סלחו לי, אני אשתה רגע מים. ואני אחזור רגע לדבר הזה, של לעשות את הדבר שמרגיע אתכם. כי ברגע שתעשו אותו, אתם תקנו לעצמכם זמן חשיבה. כשאתם בדבר הזה, החשיבה שלכם שלילית. אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים חשיבה שהיא חיובית. בהתחלה זה ישעמם, תגידו מה הפואנטה, נו בסדר, יאללה, ישבתי, יאללה, עשיתי. אבל הקוצר הזה, החוסר סבלנות, הוא נובע כי אנחנו רגילים לבולשיט. זה בסדר. תנו לזה לשקוע. כשאתם מרגישים ככה, אז תחשבו. למה אני מרגיש ככה? למה אני חושב ככה? מה זה גורם לי להרגיש? ואז זה יציף בכם את כל המחשבות, אבל יש לכם זמן חשיבה שהוא חיובי. תנסו לא לגעת בדבר הזה, בסדר? תנסו לא לגעת כשאתם יושבים. כי אם לא תיגעו, כל העקרונות יצופו לכם, ואתם פתאום תתחילו לפשט. תיקחו את זה, וואלה. טוב, יכול להיות שזה בולשיט. אתם תעיפו את זה. אתם תחשבו על עוד דבר, תפתרו אותו. עוד דבר ותפתרו אותו. ולאט לאט אתם תפתרו לעצמכם את כל הבולשיט שצברתם מהטלפון הזה, מההשוואות האלה, מהתחרות העצמית הזאת. עכשיו, תחרות עצמית זה טוב, אבל כשהיא חיובית, לא כשהיא פה, לא כשהיא שלילית. כי אם היא שלילית, אתם תיכנסו לתחרות שהיא עם ההשוואות. אנחנו רוצים להיכנס לתחרות שהיא בלי השוואות. תחרות של כל הכבוד קאי, הגעת לפה אחי. אבל מה עכשיו? לא תשאיר אותי פה, תראו. שוב זה עצר אותי, אבל שוב, ברגע שאתם נמצאים בתחרות החיובית הזאת, ויוצרים לעצמכם תחרות שהיא חיובית, כי תחרות זה טוב, זה תמיד יבנה לכם עוד מטרות, אתם תציבו לעצמכם מטרה גבוהה יותר בכל פעם, אתם תיכנסו לתחרות שהיא חיובית שזה מעולה, לשם אנחנו רוצים להגיע. כל המעבר הזה, כי זה, כמו שאמרתי לכם, בשניהם יש תחרות קיימת בשניהם, רק שכאן אתם עושים השוואות, ופה אתם לא. פה אתם מקדמים את עצמכם. אם אתם עושים השוואה זה עם עצמכם, על קאי. למה אתה עושה ככה? אתה יכול להיות טוב יותר, אתה יכול לעשות ככה, אתה יכול להיות X, Y ו-Z. ופה, אני לא טוב. שיט, הוא יותר טוב ממני. וואי, תראה את זאת, נו, היא תשים עליי בכלל. לא, הוא מכריח לי 100,000 שקל בשבוע. כל יום הוא מראה הזמנות, לא, אני לא אשיג את זה בחיים. זה הבעיה.
לא זה. עכשיו, נכון, חלקכם יגידו, מה קאי, אבל גם אתה מלא תוצאות. נכון, אני מלא תוצאות, והפסקתי לפמפם את הסטורים שלי במחירות שלי של השופיפיי, בעסק שיש לי, או עוד סכומים ממקורות אחרים שאני מכניס. הפסקתי. וגם בשיחות שאני מדבר עם חבר'ה שמצטרפים אליי לליווי, אני יכול להבין אותם. שלא תטעו, אני יכול להבין אותם, במיוחד עם הדור הזה, אני יכול להבין, ומה שקורה מסביב יכול להבין. אבל, אומר שבן אדם שואל אותי, יש לך הוכחות להראות לי תוצאות של תלמידים? הוא אומר, תקשיב, יש לי תוצאות. אם אני אראה לך אותם, אני אשלה אותך. תראה את איתי שעשה 100,000 שקל, תראה אותו שעשה X כסף, תראה אותה שהצליחה להגיע למחירות הראשונות שלה, תראה אותי שעושה 1, 2, 3. אתה תגיד לעצמך, אני אכניס לך לתחרות הזאת, אני אגיד לך, תראה אותו, תראה אותה, תראה הוא, תראה זה, תראה זה. אני לא רוצה, אחי. אני פה בחיים שלי ככה. זה גם מה שאמרתי לכם. אני נמצא בתחרות הזאת. אני נמצא בתחרות, חבר'ה, שואלתי אותו, אני נמצא בתחרות. יש לי הישגים שאני רוצה לטרוף, יש לי דברים שאני רוצה לעשות. אבל אני נמצא פה. ואני אמשוך אליי טוב. יבינו את זה? מדהים. לא יבינו את זה? או שאני אעביר אותך את התהליך הזה ותלמד, או שלא. זה גם למה הכל בידיים שלכם. ההחלטה בידיים שלכם, הצורת חשיבה בידיים שלכם, הכל בידיים שלכם. אתם יכולים להישאר פה ולהגיד, לא, אני בכלל לא רע לי. הפעם ניסית להיות פה בכלל שאתה יודע מה זה רע לי, מה זה לא רע לי. אולי אתה יכול להיות יותר טוב, אולי אתה יכול לקחת את מה שאתה כבר עושה, למקסם אותו, לפוצץ אותו. חשבת על זה פעם? חשבת על זה פעם? חשבת אולי שיש לך את הרעיון הזה בראש, והוא טוב, ואת יודעת שהוא טוב, אבל את לא עושה איתו כלום כי את לא יודעת איך לעשות איתו? או אולי יש לך רעיון לסטארט-אפ, אבל אתה לא עושה את זה כי אתה לא מכיר את האנשים, אין לך את התקציב, אתה לא יודע מה צריך לעשות בשביל סטארט-אפ, אבל אתה יודע שזה משנה חיים. אתה יודע שמישהי משתמש בזה, חיים שלו הופכים מ-X ל-Y. אתה יודע את זה. אתה לא עושה את זה. מה לעשות? כי הפחד, ואני יכול להבין, ואני הייתי שם, אני לא מדבר גבוה. באמת לא. אבל הצעד הזה, עם כמה שהוא קשה, אתם לא יודעים כמה דלתות הוא פותח לכם. אתם לא יודעים. אני יכול להגיד לכם שהעסק שלי, ברוך השם 5 שנים רץ, שינה לי את החיים. שינה לי את החיים. מקצה לקצה. עזבו כסף, עזבו אורח חיים. כל מה שאתם רואים פה, זה אני קניתי. הלפטופ שיש לי, אני קניתי. הגופרו שאתם רואים פה, המצלמה שאני מצלם איתה, החצובה הזאת, הקטנה הזאת לגופרו, אני קניתי. השעון שלי אני קניתי. הבקבוק מים הזה אני קניתי. הפד הזה אני קניתי. השולחן הזה אני בניתי וקניתי את החומרים. את הרמקול הזה אני קניתי. את הרולזה הזאת חברה שלי, אבל אני עשיתי את כל זה. אתם יודעים מה זה גורם לכם לגוף? אתם פעם עשיתם כל כך הרבה דברים בשביל עצמכם? אני קצת אגרסיבי עכשיו, כי אני מרגיש שהעברתי אתכם איזשהו תהליך קטן, ואני יכול לעשות את זה. פעם אמרתם לעצמכם, וואלה, אני עשיתי את זה. אבל על אמת, לא ראיתי זה, עשיתי יותר טוב, אני עשיתי את זה. ועשיתי את מה שאני יכול לעשות, ואת מה שאני יודע לעשות הכי טוב. פעם חשבתם? פעם אמרתם לעצמכם, פעם אמרת לעצמך, וואלה, אני גאה בעצמי. את לעצמך, לא היא, זה, לא רק אחרי שאמרו לכם שוואלה, קאי, כל הכבוד, אז אני אהיה גאה בעצמי. גם בלי שיגידו לי. לא צריך מדליות. אתם רואים פה מדליה? כל הדברים שיש לי פה מדליה אחת אין לי. לא רוצה מדליות, לא עשיתי מדליה פעם אחת בחיים שלי. לא הייתי בן אדם כזה של גביע, אף פעם לא הייתי משיג את הגביע הזה. בכדורגל, בג'ודו, אף פעם לא הייתי משיג גביע. זה גם היה אוכל אותי. אבל זה גורם לי להבין שאני טוב. יש יותר טוב. אבל אני טוב. אני אדע להיות יותר טוב. אני אלמד, מה שסבא שלי אמר, אני אלמד, בסדר? אני אלמד את הדבר הזה מהטוב, אקח את הבן אדם הזה שיותר טוב ממני, ניקח אותו, הכניס מפה, מה שחשוב לי, אני אשאיר פה, מה שלא, גם מהחבר'ה הטובים. מהחבר'ה פחות טובים, אני אראה מה אני לא צריך לעשות. אני אראה בכלל מה אני לא צריך להכניס מפה, או בכלל מה אני לא צריך להשאיר פה, כדי להשאיר מקום למה שאני כן צריך.
והדרך הזאת היא באמת, אני אומר לכם, כל הדברים האלה שאתם רואים פה, זה בסוף חומרי, זה פלסטיק, זה עץ, זה גם, לא יודע, יש פה פתוח פלסטיק ואלקטרוניקה, מקבוק זה טיטניום, זה בכלל איזשהו חומר מסוים וזה עץ. כל הדברים האלה זה חומר, אבל אני השגתי אותם. עכשיו, אני אכנס אתם רגע למשהו שהוא טיפה יותר אישי. אתם מבינים? אתם פעם עשיתם לעצמכם לא משנה איפה אתם עובדים, לא משנה כמה אתם עושים, לא נכנס לזה בכלל, זה לא שיחה. אתם פעם חשבתם שיש גם, נכון, זמן שווה כסף? מכירים את המושג, זמן שווה כסף. הזמן שלי שווה כסף, וכו' וכו' וכו'. פעם ניסיתם לתמחר את הזמן שלכם? אתם יודעים כמה הזמן שלכם שווה? תשאלו את עצמכם את השאלות האלה. אני הגעתי לשאלות האלה העמוקות, וזה רק פיפס של שאלות ממה שאני שאלתי את עצמי, וגם לא את כל השאלות רשמתי, לא את כל השאלות אני זוכר. אז זה פשוט שאלות שנתנו לי תשובה ופיתחו אותי. קידמו אותי ושמו לי את הלימיט, בסדר? את הלימיט, סטופ לוס לי, מי שסוחר, אני אשתמש בשפה הזאת, מי שסוחר, קידמתי את הסטופ לוס, קידמתי, אני לא יכול להפסיד, אני לא יכול לרדת יותר מזה. אתם תיכנסו לסקאלה כל כך גבוהה שאתם לא תוכלו להפסיד. הגוף שלכם, המנטליות שלכם, האנרגיה שלכם לא תיתן לכם להפסיד. לא תיתן לכם. ברגע שאתם נמצאים שם, מי שלא נמצא שם לא יבין, הוא חושב שאני מוזר. אבל אם אתם באמת רוצים להבין את זה, תדחפו את עצמכם, את הסטופ-לוס שלכם, את הלימיט שלכם, כל הזמן. כל הזמן תדחפו את זה. ותשיגו לכם את הדברים האלה, תעבדו קשה בשביל הדברים האלה. וברגע שתבינו את זה, אתם קודם כל תבינו מה הזמן שלכם שווה. כמה כסף הזמן שלכם שווה. כי זמן שווה כסף, אבל אתם גם תבינו שכסף שווה זמן. וזה קצת ביזנס, אני אתן רק את הטאץ' הזה הקטן, למי שמעניין אותו לפתוח ביזנס לצורך העניין, כי אני לא רוצה גם לקבול אתכם. אבל לצורך העניין שגם כסף שווה זמן, ברגע שאתה מבין מה הזמן שלך, אתה מבין גם כמה כסף הוא שווה לך. ואז עם הכסף הזה, אתה יכול להשקיע אותו על, בוא נגיד AI, כי זה עכשיו הכי נפוץ, וזה באמת נכון, כן? AI, על סוכנים שעשו לך 1, 2, 3, על קידום ממומן, על 1, 2, 3, מיליון ואחת דברים שקשורים לעסק שלך, או מה שאתה רוצה לפתוח, או מה שאתה כבר עושה עכשיו, ותוכל פתאום להבין את שני הדברים האלה. תפצל את זה גם לא רק של זמן שווה כסף, אלא כסף שווה זמן. תקבל עוד זוויות, עוד ראיות לחיים, עוד חשיבות, עוד עקרונות. ותראה איך התחלת בכלל מלעשות מעבר של אני לא משווה יותר, אני עוצר ומתקדם בפועל. תראה איזה דרך, וזה לא חלומות. חבר'ה, גם הבנים, גם הבנות, זה לא חלומות. זה יכול להיות באמונה, זה יכול להיות בלרוץ, זה יכול להיות ספורטאי, זה יכול להיות לצייר, זה יכול להיות לשמוע מוזיקה, זה יכול להיות איזשהו טלנט שיש רק לכם. כי כמו שאמרתי לכם, אין כמוכם. אין. אם אני טוב מכם במשהו אחד, סבבה, אני טוב מכם במשהו אחד. אתם בטוח טובים ממני במשהו שאני לא יודע לעשות אפילו. או שאם אני אסתכל ואגיד, וואלה, בא לי לעשות את זה. אז במקום שאני אגיד, איך הוא עושה, למה הוא עושה, לא, אני לא אצליח מראש, תגידו, וואלה, בא לי לעשות את זה. למה שאני לא אעשה את זה? מפחיד אותי? אין בעיה. אני אעצור, אני אחשוב ואני אעשה. אתם יודעים כמה כוח יש לתיאוריה הזאת? אתם יודעים כמה זמן, כמה אנרגיה, כמה כסף אתם תחסכו לעצמכם בחיים בכלל, לא עכשיו בגיל 16 עד 20. בחיים עצמם. כמה כסף אתם תחסכו לעצמכם, כמה אנרגיה, כמה משאבים מיותרים, כמה קשרים אתם תשמרו קרוב אליכם בזכות הדבר הזה? אתם לא יודעים כמה. כי ברגע שאתם עושים משהו, אתם הופכים להיות, בדרך הזאת, בתיאוריה הזאת, אתם הופכים להיות חכמים. אתם לא תיתנו לעצמכם גם להיות בסביבה שלא פועלת בדרך הזאת. שנייה. וזה שוב, זה יקדם אתכם, זה ייתן אתכם לאותו מקום. אני תמיד חוזר בסוף לתחרות החיובית הזאת, כי זה באמת ככה. עכשיו חבר'ה, אני רוצה רגע לסכם, לעשות את זה כמה שיותר, עשית קצר, נראה לי שזה יצא 40 דקות, 50 דקות.
תקשיבו, אני רוצה שתישארו חיוביים. אני רוצה שבאמת תאמינו בעצמכם, כי אתם יכולים. זה לא קלישה. אני לא שיטתי את הפיפס, מה ששיטתי לכם עכשיו אף פעם, לא בסטורים, כי לא ניסיתי לעשות אותי מסכן כדי לקבל איזשהו רחמנה, או איך קוראים לזה? לקבל רחמים. לא רציתי לקבל את זה. התביישתי מזה, כי הבנתי שזה לא ייתן לי שום דבר. הבנתי שאני צריך לעשות את הצעד, אני צריך לעשות את השינוי, וזה באמת קרה, וזה באמת נכון, כי זה באמת הדרך. אני ברוך השם הגעתי למקום מדהים, לא דמיינתי שאני אגיע לזה מכל הבחינות. מהכסף שאני מכניס, מהאנשים שאני נמצא סביבם, מהיכולת שלי לעזור. ברוך השם, זה רק בורא עולם רואה איך אני עוזר לאמא שלי, איך אני עוזר לאבא שלי, איך אני עוזר לאחותי, איך אני עוזר לבת זוג שלי, איך אני מקדם את החבר'ה שסביבי. אתם לא יודעים, ושוב, אתם כרגע לא רואים את זה ואומרים, איפה אני לעזור לאחרים? לעזור לאמא שלי, חלום שלי, כלכלית לעזור לה, חלום שלי. אבל אתם לא רואים את זה כרגע כי אתם פה, אתם שליליים, אתם לא תצאו מהמעגל הזה. ברגע שאתם רואים פרצה, תנפצו הכל, צאו משם. כנסו לפה, חסרי ודאות, מפוחדים, חוששים, מסוקרנים. כנסו לפה עם כל הפחדים האלה, תעצרו, תבינו ותעשו. ואתם אחרי זה, אתם כרגע לא רואים איך אני מסתפק בזה, אתם לא צריכים להבין מה מספק, נכון שזה מספק, אבל איך עשית את זה בפועל, מה עשית, איך זה מספק אותך כל כך? וזה דרך, ותיכנסו לדרך הזאת, ותעשו את זה, ותספקו. אני יכול להגיד לכם שגם אני לא הייתי בן אדם דתי, אני אדבר על זה בקצרה, אני רוצה לעשות על זה פודקאסט שלם, לדבר על זה, על האמונה הזאת, על מה אני מאמין ואיך מאמין, כמובן בבורא עולם, אבל ואיך הגעתי לזה, ופשוט איכשהו זה גם חיברתי לאמונה, כי זה השאיר אותי בגישה חיובית, ודברים חיוביים, ורק להתקדם. ותראו, אני לא בן אדם רוחני, אני לא אלך לכם עם השרוואלים האלה, לא שיש עם זה בעיה, אבל אני בן אדם. זה השאיר אותי בן אדם חיובי, שגם אם היה לי תקופות רעות, גם השנה האחרונה, הייתה על הפנים, מכל הבחינות, כל הבחינות. ברוך השם, אבל אני חוזר לעצמי. וגם אני, בתהליך שלי, אני יכול להיות הכי טוב, ואז זה נפילה. אז אני אעצור, אני אבין, אני אראה רגע מה אני צריך לעשות, אני אבין את זה, אני אעשה ואתקדם. הגרף, הוא לא צריך להיות ככה. לא צריך להיות ככה, רק בעלייה, לא צריך. אם הוא ככה, תראו, בסוף הגעתי לפה. תהנו מהדרך. תחשבו, זה משעמם זה גם, דרך שהיא כזאת. אין עניין, אין שיעורים, אין למידה, אין כישלונות, אין מה לספר. מה, לא הייתם רוצים לספר לילדים שלכם משהו? אתם יודעים איזה סיפור חיים, ואני רק בן 19, אני יכול לספר לילדים שלי, ולא למכור להם חלום, אין לי שום אינטרס. זה הילד שלי. אבל אתם יודעים כמה אני יכול לספר לו? לשבת עם אשתי, להיות סבא לנכדים שלי, לספר סיפורים, שאני פותח מצלמה, מסביר, ואני יכול להיות שאני עוזר עכשיו בבן אדם, או בחורה מסוימת. אתם יודעים כמה? איך הם יסתכלו עליכם? ואתם בונים קדימה, ואני מדבר איתכם 50, 80 שנה קדימה, אימפריה. אני רוצה לבנות אימפריה מהחיים שלי. אני בן 19, ואני רוצה לבנות אימפריה מהחיים שלי. אני רוצה שהנכד שלי, הבן שלי, הבן של הבן שלי, הנכד של הנכד שלי, יבין איפה הוא נמצא. כי זה מסלול שאתם מתחילים אותו עכשיו. אתם מתחילים אותו עכשיו. בסדר? אתם מתחילים אותו עכשיו, אתם תתחילו אותו עכשיו, והוא לא נגמר. בגלל זה אתם לא צריכים להיות בתחרות שהיא שלילית. מראה שתבינו שזה לא נגמר, אתם יודעים מה יקרה לכם יום אחד, כי כולנו, זה יקרה לנו יום אחד. אתם לא צריכים להיות בתחרות, אתם צריכים לקדם את עצמכם, לשים את הלימיט, טיק, לדחוף כל הזמן. וככה אתם תחזקו את הכל, אתם לא תאפשרו לשום דבר שאתם דוגלים בו, מאמינים בו, עובדים דרכו. לא יודע מה, אתם לא תיתנו לו להיות בדאון. ואז זה ישאיר אתכם תמיד ככה, גרף כזה. ככה עולה. וגם אם יהיה לכם כזה, עליתם, בום, נפלתם יותר ממה שעליתם, הכל טוב. מה אתם עושים פה? מה עושים פה? את זה אתם יודעים לבד. עכשיו חבר'ה, אני באמת מקווה שהסרטון הזה עזר למישהו. עזרתי למישהי. אני אשמח מאוד לשמוע מכם מה אתם חושבים על זה. איזה נושאים מעניינים אתכם. אני יכול לדבר על הרבה דברים.
גם בפן העסקי אני אשמח לדבר איתכם. אז תגידו לי מה אתם חושבים. אני שמח שהצלחתי לדבר ככה עם עצמי. היה לי מאוד קשה, לא הכנתי שום תסריט, המסך שלי כבוי. אני נורא שמח, השעה גם יחסית מאוחרת, אני חושב שכבר, כן, 12:36. אז באמת תגידו לי מה אתם חושבים, אני אשמח לעשות עוד תכנים כאלה, ותישארו אמיתיים. תזיזו את עצמכם לנקודה טובה בחיים. אל תפחדו, אל תשוו את עצמכם לאף אחד אחר. תשוו את עצמכם לעצמכם. זו התחרות הכי טובה שאתם יכולים להכניס את עצמכם אליה מכל הבחינות. לא משנה איזה תחום אתם עושים, מה אתם רוצים לעשות בחיים, אתם רוצים להישאר בפיצריה, לעבוד בפיצריה, תעבדו בפיצריה. זה מה שאתם רוצים לעשות. מה הבעיה? זה הכל.